أهلا بكم مشاهدينا الكرام. في هذه الأيام التي تشهد فيها الجبهة الشمالية لإسرائيل تصعيدا أمنيا مع لبنان في ظل استمرار إطلاق الصواريخ من الجانب اللبناني وأيضا الغارات الإسرائيلية، هنالك أيضا حديث عن إمكانية التوصل إلى مفاوضات بين الدولتين. لاستيضاح الموقف فيما يجري في هذه المنطقة يسرنا استضافة السيدة أورنا مزراحي التي تعمل باحثة في معهد دراسات الأمن القومي الإسرائيلي، والتي عملت في الكثير من المناصب في مجلس الأمن القومي وكذلك في الحكومة الإسرائيلية. أهلا بك سيدة أورنا. أهلا. بداية دعينا نتحدث عن زيادة القوات الإسرائيلية في المنطقة الشمالية. نتحدث عن الفرقة 36 بالإضافة إلى الفرقة 91 اللتان تعملان في داخل الأراضي اللبنانية. מה هو الهدف من هذه العملية العسكرية؟ המטרה הקרקעית בעצם משתלבת עם כלל הפעילות של צה"ל, ושצריך להבין קודם כל מה המטרה של המלחמה. המלחמה הנוכחית, א', העיתוי לא נבחר על ידי צה"ל, אבל בעצם מה שעשו, שלפו תוכניות שהיו בצה"ל, כי חשבו בצה"ל שאין ברירה ונצטרך כנראה להגיע לטפל בחיזבאללה פעם נוספת, והתכוננו לסיבוב שני, וזה כולל כמו שהיכולות של צה"ל בדרך כלל עובדות, מהלך שהוא מהלך אווירי ומהלך קרקעי, כי הגיעו למסקנה שמהלך אווירי לבדו איננו מספיק. עכשיו, התנועה הראשונית על הקרקע הייתה מיד, עם התקיפה הראשונה של חיזבאללה, וההבנה שאנחנו הולכים פה לתוך איזושהי מערכה, שצה"ל החליט שהוא נכנס לתוך השטח הלבנוני ומתייצב לאורך כל הגבול, כי אתה יודע שאחרי הפסקת האש בנובמבר 24, צה"ל חזר לקו הכחול ותפס רק 5 נקודות אסטרטגיות לאורך הגבול. עכשיו מיד הוא נערך לאורך כל הגבול, תפס סדר גודל של בערך 20 עמדות, מתוך כוונה לייצר, הוא קורא לזה הגנה קדמית לטובת התושבים בצפון ישראל. هل أفهم من حديثك أن هنالك نية لدى الجانب الإسرائيلي للبقاء في داخل الأراضي اللبنانية؟ אני חושבת שלא, כי כבר אני חושבת שטבענו מספיק בבוץ הלבנוני והבנו שאנחנו לא רוצים את הדבר הזה. כמו שאמרתי, בשלב הראשון הכוונה הייתה להתייצב לאורך הגבול ולייצר איזושהי חציצה לתושבי הצפון שלא פונו הפעם, אבל ככל שהמערכה התקדמה בסדר גודל של 10 שבועיים הימים האחרונים, הסתבר שזה לא מספיק, כי חיזבאללה מצליח, מסתבר שבמהלך 15 החודשים שהוא שתק והבליג על מה שצה"ל עשה במרחב של דרום לבנון, הם חזרו לשם, אולי בתצורה שונה, ביחידות נייחות קטנות, אבל יש נוכחות של חיזבאללה בתוך השטח, למרות הטענות של לבנון, שצבא לבנון הצליח להתפרס על השטח, והם הצליחו לראות באופן מסיבי על תושבי הצפון שנמצאים תחת מתקפה ממש אינטנסיבית מצד חיזבאללה, ולכן צה"ל היה צריך להיכנס קדימה ולתפוס יותר שטח, גם לצורך הזה וגם למטרה השנייה, שזה המטרה המוצהרת של המבצע, של פירוק חיזבאללה מנשקו. מסתבר שבלי לעשות איזשהו מהלך קרקעי, אתה לא יכול לעשות. طيب على ما يبدو أن هذه العملية ستكون مغايرة لما كان في عام 2023 باعتبار أن هنالك عدة عوامل. أولا مسألة التجنيد للحريديم. ثانيا الانتخابات البرلمانية المقبلة على الأبواب في شهر أكتوبر القادم من العام الجاري. هل برأيك هذه العوامل ستؤثر على هذه العملية العسكرية؟ תראה, אני חוקרת, אני לא רוצה להיכנס לתוך השיקולים הפוליטיים של הממשלה הישראלית, אבל אני חושבת لأنك باحثة يجب أن تعرفي أن يكون. אבל בתוך עמי אני יושבת, ואני מניחה שבמובנים מסוימים זה משרת את נתניהו, כי ככה הוא יכול לסגור פערים שהיו לו גם בתוך המערכת הפנימית. אנחנו רואים שהוא מצליח
לעצור את חוק הגיוס שהיה סוגיה מרכזית לחילוקי דעות, ולהתקדם עם התקציב בכל זאת בשיתוף פעולה עם החרדים. אז במידה מסוימת זה משמש אותו, אבל אני חושבת שהסיבה העיקרית באמת, והרי העיתוי עכשיו לצאת ללבנון לא נבחר על ידי צה"ל, הוא נבחר על ידי חיזבאללה, כי צה"ל בחר להתמקד באיראן, והיה מעדיף שלא לא לעשות את זה, לא לפתוח חזית נוספת עכשיו עם לבנון, למרות שהיו לו תוכניות מוקדמות לעשות סבב נוסף, הוא דחה אותן ורצה להתמקד באיראן. חיזבאללה כפה עליו לעשות את זה עכשיו בו זמנית, וזה מה שקורה. אני רוצה להאמין שהסיבות הן סיבות שנובעות מתוך הדאגה לביטחון תושבי ישראל, ובעקבות ההזדמנות שנוצרה באמת לפגוע הרבה יותר קשה בחיזבאללה. طيب دعينا نبقى في الحكومة وما قاله وزير الدفاع الإسرائيلي إسرائيل كاتس بأنه ينوي تدمير البنى في القرى المجاورة للحدود، أقصد هنا القرى اللبنانية. هل هذا يعني بالفعل تدمير بلدات لبنانية بالكامل على خط الحدود؟ תראה, אני חושבת שצריך להבחין בין הכפרים שממש סמוך מאוד לגבול הישראלי, שהם כבר הרוסים. הם הרוסים עוד במלחמה הקודמת, וצה"ל לא מאפשר, זה נכון, צה"ל לא מאפשר לשקם אותם, בגלל שהוא פוחד שחיזבאללה יחזור לכפרים האלה, ושוב הם יהוו איום על האוכלוסייה הישראלית בצפון, שמאוד מאוד קרובה למי שסייר שם לאורך הגבול. צריך להבין, מדובר בקרבה ממש של קילומטר ספורים בין הכפרים האלה ליישובים הישראלים. לגבי הכפרים הנוספים, המרוחקים יותר, אני לא חושבת שיש כוונה לעשות את זה. הכוונה היא בעיקר לבטל או לעיין את הנוכחות הצבאית של חיזבאללה בכפרים האלה. סוף כל סוף ליישם את 1701 ולהוציא את חיזבאללה מתוך הכפרים האלה, מה שצה"ל כנראה לא הצליח ולא הספיק לעשות עד הפסקת האש בנובמבר 24. אז הפעם באמת, שמעתי אתמול את אחד המפקדים והראו איזשהו סרטון, אומר לחיילים שלו לפני שהם נכנסים ללבנון, זו המטרה שלנו, אנחנו נעבור בית בית, כפר כפר, ואנחנו נחסל כל נוכחות של חיזבאללה. אבל בפירוש אין כוונה להרוס את הכפרים האלה, ויש הבנה שבסופו של דבר אותם מאות אלפי עד כדי מיליון עקורים שיש היום בלבנון, יצטרכו לחזור לבתים שלהם. يعني هذه العملية العسكرية هل هي حاجة ميدانية فعلياً أم أنها قرار سياسي من قبل الحكومة الإسرائيلية باعتبار أن هنالك عوامل مثل ما أسلفت قبل قليل تتعلق بالانتخابات وكل ما إلى ذلك؟ אז אמרתי, אני חושבת שהצורך הוא צורך אמיתי של הגנה על תושבי הצפון בעיקר, ולבטל את האיום שמייצר חיזבאללה בכלל לישראל, כזרוע של איראן בשירות האיראנים, כארגון שנמצא כל כך סמוך אלינו, כמו שראינו, ויכול להזיק לנו כל כך הרבה. ועכשיו זה נתפס כהזדמנות לעשות את זה, כשהאיראנים נמצאים בקשיים שלהם. אני חושבת שהצורך הוא צורך אמיתי. יכול להיות שמשתלבים לזה גם כל מיני מוטיבציות פוליטיות, אבל בזה אני בכלל לא עוסקת. אני עוסקת בהיבטים האסטרטגיים, ולי ברור שהצורך, ואני חושבת שזה הניתוח שגם נעשה בתוך המערכת הביטחונית הישראלית, הצורך הוא צורך אמיתי שמתחבר עם הזדמנות שנוצרה לנו. طيب دعينا ننتقل. هنالك يعني أفكار أو رغبة لدى هوامش اليمين في إسرائيل للاستيطان في مناطق مختلفة، إن كان ذلك في جنوب لبنان، في قطاع غزة، وحتى في أماكن أخرى. إلى أي مدى يمكن أن تكون هذه الفكرة واقعية؟ אז אתה אמרת בעצמך, זה גורמים מאוד מאוד שוליים, שלצערנו נמצאים גם עכשיו בתוך הממשלה שלנו, בגלל כל מיני אילוצים פוליטיים, אבל אין שום כוונה למדינת ישראל הרשמית ללכת ולהתיישב בלבנון. היו לנו מספיק אפשרויות לעשות את זה. יש לנו ניסיון רע עם הנוכחות שלנו בתוך לבנון. היינו שם מ-82 עד 85, אחר כך נסוגנו לרצועת ביטחון, שגם שם היה לנו מאוד קשה להתמודד איתה, וזזנו לגבול, לקו הכחול ב-2000, ומאז אין שום כוונה ישראלית
להשתלט על שטח לבנוני, יש שאיפה לסמן סוף כל סוף, לא רק את הגבול הימי, כמו שכבר נעשה, אלא גם את הגבול היבשתי, ולהגיע לאיזשהו מצב שאין שום איום כלפינו מלבנון, ואנחנו אפילו אולי חיים בביטחון, לא רק בביטחון, אלא גם ביחסי שכנות טובה. שלום מילה גדולה, אבל זה אני חושבת החזון, כי בסך הכל אנחנו מבינים שחילוקי דעות עם ממשלת לבנון, בטח לא הממשלה הנוכחית, שהיא ממשלה שהיא אנטי חיזבאללה והייתה רוצה לייצר משהו אחר, כבר ראינו שלנשיא אאון יש יוזמה ללכת לאיזשהם שיחות ישירות עם ישראל, אז בטח שבנסיבות האלה אין שום כוונה להישאר שם, אבל הנוכחות, יכול להיות שהנסיגה לא תהיה מיידית ויהיה רצון להישאר לפחות באיזושהי רצועה צרה, גם כדי להגן על התושבים בצפון שלנו וגם כקלף מיקוח. طيب وهذا بالفعل ما تفضلت به ينقلني إلى السؤال التالي. هنالك حديث عن إمكانية إجراء مفاوضات مباشرة بين الدولة اللبنانية ودولة إسرائيل. هل تعتقدين أنه في ظل المناخ الحالي نتحدث يعني عن إضعاف حزب الله، عن إضعاف إيران، هي تواجه مشاكل مثل ما تفضلتي، نظام الأسد انهار تماما، هل تعتقدين في ظل هذا المناخ وبالتوازي مع العملية العسكرية طبعا هنالك إمكانية للتوصل إلى اتفاق مع لبنان؟ אני בהחלט מאמינה שיש לנו פה הזדמנות. זו הזדמנות שנקרתה בדרכנו בעיקר בגלל החולשה של חיזבאללה, גם בתוך המערכת הפוליטית הלבנונית, המצב הקשה של איראן, והעובדה שיש לנו ממשלה אחרת בלבנון, ממשלה שאנחנו לא הייתה כמוה בעשורים האחרונים, שהיא באמת רוצה לבנון מתוקנת, ריבונית, נקייה ממיליציה, חמושה עצמאית, שהיא רוצה להתפטר ממנה. יש פה אינטרס משותף לממשלה הנוכחית ולישראל, למרות שהם לא מדברים על זה בקול רם, משאירים לנו לעשות את העבודה הקשה מול חיזבאללה, כי הם מאוד מאוד חלשים, ואני חושבת שאם צה"ל ימשיך במהלך הנוכחי, וצריך להיות פה איזשהו חיבור בין הפעולה הצבאית לרגל המדינית. הפעולה הצבאית, לדעתי, עכשיו זו הזדמנות להמשיך אותה, להכות כמה שיותר בחיזבאללה, שעכשיו רואה בזה מלחמת קיום, מלחמת שרידות, גם בשבילו כפרוקסי, וגם לטובת הארגון עצמו בתוך לבנון. אז יש לנו פה הזדמנות מבחינה צבאית להמשיך ולהכות פה, כדי להגיע לנקודה שבו הוא לא יהווה יותר כוח מרתיע לממשלה הלבנונית ולא גורם מאיים על ישראל, ובנסיבות האלה אפשר יהיה להתחיל להתדיין עם הממשלה. طب هذه نوع من المفارقة، يعني من ناحية هنالك قصف متبادل وحرب تدور بين الطرفين، ومن ناحية ثانية هنالك حديث عن مفاوضات سلام. إلى أي مدى يمكن أن يكون هذا الأمر جدي؟ תשמע, כבר אמרו גדולים ומנוסים ממני, השלום הוא ההמשך, והמדיניות הם ההמשך של המלחמה. זה צריך להיות משהו שצריך למצוא את אותה נקודת זמן שבה המהלך המבצעי כבר מיצה את עצמו, ואז פונים לדרך המדינית, שהיא צריכה להיות הרגל המשלימה. כי בסופו של דבר צריך לסיים את הדבר הזה, וככה היה גם בנובמבר 24, באיזושהי הסדרה. היא לא הייתה מספיק טובה, זו של נובמבר 24, צריך להגיע לאיזושהי הסדרה, אם זה לא יהיה עדיין הסדר מדיני, כן, של ממש שיפור היחסים, לאיזו הסדרה ביטחונית משופרת, שתבטיח לאוכלוסייה הישראלית ביטחון, כמו שאמרתי, ותעיין את האיום מצד חיזבאללה, וגם תשחרר את הממשלה הלבנונית כדי לקיים איזשהו שיח אמיתי ישיר עם ישראל. السيدة أورنا مزراحي، كبيرة باحثي معهد دراسات الأمن القومي وكولونيل احتياط، شكرا جزيلا لك على هذه المقابلة. תודה גם לך.